שנים מטפחים אוספים של כזאת עתיקות, והאמת היא שפוסטרים נחשבים היום ליצירת אומנות לכל דבר. שבוע נחנכה בתל אביב גלריה ראשונה שתציג אוספים של כזאת עתיקות ומקוריות על בסיס קבוע. את התערוכה הראשונה החליטה גלריה פרי להקדיש לצ'רלי צ'פלין, גדול השחקנים והבימאים של הקולנוע בכל הזמנים. אם הנבד הג'נטלמני מקסים גם אתכם, אתם מוזמנים.